הלאה זה שינוי מהפך בנפש להבין מה זה שמיטה. הרבה מאוד שנים, גם עכשיו, נעשה אותו בשנים, גם עכשיו אני עדיין מרגיש ששמיטה זה סוג של משהו עול. מה יהיה השנה? איך נתגבר על כל הבעיות של פירות שמיטה? סוג של משהו שמקשה. ובאמת, כל אחד שמתבונן קצת, רואה שזה בדיוק הפוך. ממש הפוך. מי שמסתכל בספרים הפנימיים, אז רואה ששנת שמיטה זה שנה שבה יש עילוי למלכות. מה זה? נשמע טוב, נכון? עילוי למלכות נשמע טוב. זה שנה שבה עם ישראל מקבל ברכה כמו שבת. על שבת אתה אומר, כי היא מקור הברכה, נכון? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם משישה ימים, ושבת הוא ברא את המנוחה, ברא את הגאולה, ברא את הנשמה היתרה. אבל כל זה מתחיל מהמחשבה שקדמה לבריאת העולם, שהיא השבת שלפני הבריאה, כן? רב עד רב. זאת אומרת, שבת זה שורש הרוחני, זה המחשבה התחילה לסוף המעשה, נכון? זה מה שאמרתי, זה לא חידוש גדול, כל אחד יודע. אומרים את זה ולאחד יודעי, סוף מעשה ומחשבה התחילה זה השבת. גם המחשבה התחילה וגם הסוף מעשה. אז גם בשמיטה מול ששת שנות העבודה זה אותו דבר. זאת אומרת, השורש של הכל והתכלית של הכל, המחשבה התחילה בסוף המעשה, מתבטאים בשנת שמיטה. עם ישראל צומח משמיטה לשמיטה. התהליכים הכלליים שלנו צומחים משמיטה לשמיטה ומיובל ליובל. זה לא תהליך פרטי, זה תהליך כללי. מה התהליך הכללי? התהליך שהופך אותנו מיחידים לעם. מה אומרים לך בשנת שמיטה? הרכוש שלך זה הרכוש של הכלל. נכון? תודה רבה. מה אומרים לך בשנת שמיטה? אומרים לך, אדוני, השדה שלך, של העגבניות והפירות, זה, נכון? ושייך לכולם. אגב, אתה אומר, זה שלי. מה שלך? רשום בטאבו על שמי, נכון? וזאת אומרת, זה שלי, אף אחד לא יכנס פה. אמרתי, תירגע. זה שלך. לא ביטלנו את הבעלות שלך על האדמה. אבל, לפני שזה שלך, זה של הקדוש ברוך הוא, ואם שזה שלך, זה של הקדוש ברוך הוא. ואתה חייב להבין שזה שלך, וגם ששת שנות המעשה, אתה חייב להבין שלא אתה בראת את האדמה, ולא אתה הורדת את הגשם, ולא אתה הובלת את העננים, ולא אתה הצמחת את הפירות, על הכיפה כשאתה שם טפטפות ושם דשן ושם הכל, והכל מצוין וכל הכבוד על כל ההשקעה. אבל היא הארץ. יש לזה הרבה היבטים. אתה לא יכול למכור אותה לגוי. שהקדוש ברוך הוא הארץ. ומלמדים אותך להבין שאתה לא חי לבד. שאתה עם. זה לא פשוט בכלל, התובנה הזאת. כולנו מכירים את הסיפור של מלחמת דבורה וברק. או למעשה כל ימי השופטים. שהעם לא מרגיש אחד. כל סיפור פילגש בגבעה, העם לא מרגיש אחד. כל שבט מרגיש בעל הבית לעצמו. וכשיש מלחמת ברק ודבורה, חלק מהשבטים אומרים, לא מעניין אותי. למה זה נסתכן? מה, אתה לא מבין שסיסרה שנלחם היום בברק ודבורה מחר ילחם בך?
אתה לא מבין שזה, אתם עם אחד. עכשיו נוח לי לראות את העדר שלי ולא ללכת למלחמה ולהסתכן במוות. התובנה שאנחנו עם אחד יצרה את ממלכת ישראל, נכון? היא צומחת משמיטה לשמיטה. היא צומחת כל ששת השנים. זו התובנה שבאה ואומרת לך שבשנת שמיטה, כל ההלוואות מתאפסות. מה זאת אומרת? אם הוא לא היה יכול להחזיר את ההלוואה שש שנים, מה אתה רוצה? שהוא יקרוס? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? תוותר. שלא יהיה עם לבבך בליה על מחשבה שאתה... קשה לנו קיים שמיטה? מסובך, אה? אם זה מסובך, זה אומרת שיש לנו תהליך רוחני שאנחנו צריכים לעבור אותו. אנחנו צריכים לעבור אותו. חייבים לעבור אותו. כשעוברים אותו, נפתח צינור ברכה כזה אדיר, וציוויתי את ברכתי לכם, שהארץ עושה לשלוש שנים, פי שלוש. אגב, אתם יודעים, פי כמה גדולה תבואת ארץ ישראל ביחס לתבואת העולם? פי כמה? ממוצע של כל סוגי הפירות והירקות בארץ, מול כל סוגי פירות וירקות בחוץ לארץ, ממוצע זה פי שלוש. מדהים, מדהים, זה לא יאומן, אין לזה הסבר, זה פלאי, אבל זה כך, זה כך. זאת אומרת, יש פה תהליך שבו אומרים לך, אם אתה קולט את השורש הזה של השבת, היא מקור הברכה, אתה זוכה לשפע של ברכה גדול. אותו דבר יובל. אם אתה אומר, כל השדות חוזרות לבעליהם, אז אני קניתי. אתה תופס את המציאות ברובד של אני קניתי, זה רובד מאוד שטחי וחיצוני, אמיתי, אבל שטחי וחיצוני. מה זה אני קניתי? יש לי עבד, אנחנו לא מכירים את המושג הזה היום, ברוך השם. זהו. אני קניתי, נחמד. יש משהו קודם. את התובנות האלה אנחנו קולטים בשמיטה וביובל. אלה תובנות שמחנכות עם. כן? אלה תובנות שמחנכות את כל העם. מאוד משמעותיות. מה אנחנו עושים איתן? אחת השאלות הכי מרכזיות שיש בשנת שמיטה, זה כן לקנות יבול נוכרי או לא לקנות יבול נוכרי. כולנו מכירים, שמיטה למהדרין. מה יש שמיטה למהדרין? קניתי מערבי בעזה את העגבניות, הסלט שלך הוא למהדרין. ואתה אומר, רגע, רגע, מה זאת אומרת? אם אתה קונה מערבי בעזה את העגבניות, את הפלפל ואת המלפפונים, אתה מפרנס את האויב שיחפור את המנהרה הבאה לסדרות. דאגת לעולם הבא שלך, והרסת את העולם הבא של תושבי עוטף עזה. אתה חי בדיוק כמו אדם פרטי, בלי שום אכפתיות לאומית. אתה קונה מערבים בארץ ישראל, אתה מחזק את אחיזתם בארץ ישראל, אתה אולי חושב שאתה מקיים שמיטה למהדרין, אבל בפועל אתה פועל נגד המהלך שהקדוש ברוך הוא צריך, מה שעם ישראל צריך. וכל עניין השמיטה היא ליצור מציאות שאתה לא מרגיש לבד. אתה מרגיש חלק מעם. הייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך, לעבדך. כולם. כל אחד.
ואכלו אביון עמך. כולם, זה לא שלך. עכשיו זה שלך, אבל יש רובד פנימי, כלי הארץ. עכשיו אתה חווה את כלי הארץ. גם לך מותר. אבל העיקר זה כלי הארץ. שתבינו, התהליך הזה שאנחנו עוברים הוא תהליך מאוד מאוד משמעותי. אגב, העולם עובר אותו. אבל לא רק העולם עובר אותו, זה תהליך שאנחנו צריכים לעבור אותו. יש לו למשל היבט של הלוואות. לא יודע אם אתם נמצאים בזה, אבל כדאי שתדעו אותו. בנקים בישראל נותנים הלוואות, ובסוף כל שנה עושים פרוסבול, בסוף כל שנת שמיטה עושים פרוסבול, ובאמת, מי שמתבונן בזה זה עושק אחד גדול. בממוצע אדם שקונה דירה, לוקח משכנתה, משלם פי שתיים ממחיר הדירה. פי שתיים. הדירה שלו מיליון, שלמת לבנק שתי מיליון. בשביל מה? שמנהל הבנק יקבל משכורת. כמה מקבל משכורת, מנהל הבנק? כמה מקבל משכורת? כל חודש, כמה מקבל? עשרות אלפים, לא מאות אלפים. מאות אלפים. הוא מקבל כל חודש משכורת, 700 אלף שקל. אם אדם משהו, גם מה אתה עושה 700 אלף שקל? מה? תן מעשורת הישיבה. אבל הוא לוקח, זה לא שאולות, אתה מתן מעשורת הישיבה. הוא, מאיפה שלו 700 אלף שקל? מכך שהוא לא מבחש ב... הוא לוקח ריבית מכספי הישיבה. סיפר לי חבר, סיפור, מה יש שהיה כך היה? סיפר לי חבר שחסך כסף והיה לו כסף לדירה. דירה? כמה לדירה? מיליון? אז באותו שנה. כזה דירה. כשהוא בא לקנות את הדירה, אמר לו הקבלן, שמע, יש לך מיליון. כל דירה פה עולה מיליון. כך, משכנת מהבנק, קנה שתי דירות, המחיר יעלה, הרווחת. הוא התפתה ועשה את זה. הלך לבנק, אמר, יש פה שתי דירות, אני שם מיליון, נו, אתם מיליון. שילם משכנתה. ועל הבנק, פשוט גמור, אין בעיה. רשם משכנתה שתי הדירות, והוא צריך להם כל חודש 5,000 שקל. אני מכיר את הסיפור על... מכיר את הבן אדם. לא עמד במשכנתה, לא חישב נכון את המשכורות שלו. הבנק אומר לו, אדוני, לא שילמת החודש, יש לך ריבית. טוב. חודש הבא, שילם. שני חודשים אחרי זה, לא שילם. לא שילמת. ריבית והצמדה. הבנק מפולח מכתבים, הבנק אלוף בזה, מומחה בדברים האלה. שכר טרחת עורך דין, וזה, וריבית על ריבית. תוך 3 או 4 שנים, אומר לו הבנק, אני מצטער, לא שילמת על זה. אני מעקל לך את שתי הדירות, ואני מוכר אותן. עיקל את שתי הדירות, לקח את שתי הדירות, מכר אותן, והבן אדם ישאר חייב לבנק עוד 500,000 שקל. בלי דירות. בלי דירות. שילם לבנק אין סוף כספים, ונשאר חייב 500,000 שקל. גאונות, אה? איזה... המנהל בנק קיבל תעודת הוקרה מבעלי... מה? מנגיד בנק ישראל. איך הצלחת לעשות כזה פעולה גאונית? אה? כל הכבוד. איך עשית את זה כזה? הכל אלגנטי, חוקי, סעודה. מי חתם לו? הרב חתם לו. הרב חתם לבנק על היתר עסקה. הרב חתם לבנק על פרוסבול. הרב חתם. אבל הקדוש ברוך הוא לא חתם. למה אני מדבר איתכם? כשאתם דיור רבנים, אל תחתמו. הבנתם?
התורה יצרה שנת שמיטה כדי שלא יקרה דבר כזה. התורה אסרה ריבית כדי שלא יקרה דבר כזה. שזה לא קורה פעם אחת, זה קורה כל יום. אין יום שדבר כזה לא קורה. מאיפה יש להם מזכורת של 700 אלף שקל בחודש? מזה? מה אתה יכול לעשות עד שתהיה רב ולא תחתום על הפרוס בול ועל... על יותר עסקה? מה עד אז יכול לקרות? עד אז, אתה אומר, אני אצרוך פירות בשנת שמיטה כאלה שיועילו לעם ישראל, שלא יזיקו לעם ישראל. איך אתה צורך פירות שיועילו ולא יזיקו? אתה קונה מחקלאים יהודים אוצר בדין. אני מכיר את האנשים שעוסקים באוצר בדין. אה? יהיה קיים. יש דברים שאין. אז יכול להיות שלא יהיה לך בננות. אז לא יהיה בננות. יהודים חיו 2,000 שנה בחוץ לארץ בלי לראות תפוזים. אתם יודעים את זה? אלפי שנים יהודים לא ראו תפוזים. אתרוג, היה אחד לקהילה פעם בשנה. אני גדלתי, רק בט"ו בשבט היינו רואים איך נראה אננס. כל שנה כולה, אננס? מי יכול אננס? מה זה פה, מה אנחנו מפונקים? אין אננס, זה רק... מנהלי הבנקים יש להם אננס. לך אין. לא היה. נו, אז אין, מה קרה? אם אדם אומר לעצמו, אני מוכן לוותר משלי כדי שהחקלאות היהודית תתחזק. כדי שאני אזכה לאכול מפירות ארץ ישראל של שנת שמיטה. יש כאלה שאומרים, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, מצווה לאכול מפירות שנת שמיטה. אבל אומרים לי, כבוד הרב, זה מסובך מאוד לאכול מפירות שנת שמיטה. מה מסובך? אם יפול טיפה אחת של יין, מה נעשה? גיבלד. אז אספר לכם מה יעשה. לפני כמה שנים, ערב שמיטה, הרב היה אצלי פה בצפת, הרב אליהו, והיה כנס כמו עכשיו, ערב שנת שמיטה, לקראת השמיטה של צהל, פה, פיקוד צפון. אמרו לי, הרב, בוא תיתן הרצאה. באתי לשם, תתתי הרצאה, לחוד שמיטה, הצבא וזה. ואז מגיע אליי מישהו שאחראי על מרכז מזון של צהל. קראו לו הרב מנחם מנשה. הוא גר בהרצליה, אני מכיר אותו, ידיד יקר וחשוב. אמר לי, הרב, אתה יודע בצבא איך זה הולך? יש פה בסיס, פיקוד הצפון. ארוחת צהריים, מוציאים כאן מאות מנות. פורסים על השולחן, באים החיילים, אוכלים, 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 פרחים, זה, יוצאים, נשאר על השולחן, 20%, 30%, כן? מה קורה עם ה-30% האלה? מה? מה צהל עושה עם 30%? התורה אומרת לאוכלה ולא להפסד. פה אתה זורק, כן? פה אתה זורק לפח 30% מהפירות. מותר או אסור? אמרת, תשמע, שאלה גדולה עליי. נשאל את הרב אליהו. אמרתי, איך משיגים את הרב אליהו? אמרתי, אצלי בבית. נסענו. מפיקוד צפון לבית. נסענו לבית. הוא שואל את הרב. הרב אמר לו, איך אוכלים 6 שנים? כל 6 שנים, צהל לא מחזיר אוכל למטבח. למה צהל לא מחזיר אוכל למטבח? שווה לצהל לבזבז את השאריות האלה שלא לאכול אותן, ולא ליצור, חלילה, מחלות וכאלה חיילים. זה שיקול. שיקול מאוד הגיוני. כן, אם יש לך חייל אחד חולה ואתה מחזיר למטבח, אתה הופך גדוד שלהם לחולה. הסיכון הכלכלי הוא כזה גדול שלא שווה. ויש החלטה עקרונית, צהל לא מחזיר אוכל למטבח. מה שיצא, יצא. זאת אומרת, פותר גם מאוד קשות. אז ככה צהל מתנהל. ככה מתנהל גם לא רק צהל. בתי חולים ככה מתנהלים. אומר לו הרב, מה עושים? אומר לו, זה נקרא לאוכלה ולא להפסד.
כמו שאתה מתנהל שש שנים, כך תתנהג בשמיטה. סיפרתי את זה לכמה חבריי הרבנים, אמרו לי, גיוון, איך זה הפך כל הספרים וזה? אמרתי להם, אז מה תעשה? אז צהל יאכל יבול נוכרי. צהל יאכל יבול נוכרי. צהל שסופג את האש מעזה, יפרנס את אלה שיורים עליו אש. נראה לכם הפוך קצת? אתה מייצר חומרות הלכתיות ואתה צריך לאדם להתבונן, לחשוב בחשיבה כללית, לא בחשיבה פרטית. אנחנו לא מבטלים את החשיבה הפרטית, אבל מעלים את האדם בשנת שמיטה לחשיבה כללית. מה? יש אפשרות לאדם להביא מיוון פירות וירקות, וזה בסדר גמור. ולא רק שאם תביא, אלא תביא. זאת אומרת, מדינת ישראל, נכון להיום, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, יש בה ריבוי אוכלוסין גדול. וכל מי שעוסק בתכנון, יש מספרים מדהימים על מספר האוכלוסין שיהיו בארץ ישראל בשנים הבאות. המדינה היחידה בעולם כנראה, כך כשמעתי פעם עתידן בשם פרופסור פסיג, והמדינה היחידה בעולם, בגלובוס כולו, כן? שהולכת לריבוי עצום. זאת מדינת ישראל. למה היחידה בעולם? כבר דיברנו על זה פעם. ישראל היא המדינה היחידה בעולם המערבי, שהריבוי הטבעי שלה הוא יותר מקו השימור. קו השימור זה 2.1, בישראל אישה יהודייה יולדת יותר מ-3.2 ילדים לאישה, שזה דבר פלא, דבר פלא גדול. אישה נוצריה או דרוזית יולדת בקושי שני ילדים, אישה ערבייה זה בין 2-3, בעולם המערבי, נגיד באירופה, זה מה? כלב. כן, ילד וכלב. זה בערך ילד וחצי וכלב. כן, שזה מה שנקרא ילודה שלילית. בכל העולם המערבי הילודה היא שלילית. מה? ירידה. כל מה שפחות מ-2.1 זה ירידה. איך אמר לי פעם מישהו? מה ההבדל בין מהנדס בישראל למהנדס ביפן? יפן זה המדינה שיש בה הכי פחות ילודה בעולם. מהנדס בישראל לומד איך בונים בתים. מהנדס ביפן בונה, לומד איך? איך הורסים בתים. אם יש לך ילודה פחות אז מה קורה? נוצרות שכונות של דירות ריקות. לא יודע אם ראיתם פעם, אני כשהגעתי פעם ראשונה לניו יורק, אתה מגיע לניו יורק, אתה נדהם לראות מדינה שמחיר הנדלן גבוה, אבל יש שם רחובות שלמים של בלוקים שרופים, משכנות רפאים. איך זה נוצר? פשוט, ברגע שהילודה היא פחות מקו מ-2.1, אז מתים יותר ממה שנולדים, ואז לאט לאט, נוצרת שכונות רפאים. ואז בא מהנדס, והתפקיד שלו הוא איך להרוס את הבית, באופן שלא ייפול על הראש למישהו. אבל זה מחלה עולמית. אנחנו לא מכירים אותה, כי אנחנו חיים ברוך השם בישראל. ישראל עתידה להיות בשנים הבאות מדינה צפופה מאוד. זה חייב אותנו להשתלט על יהודה ושומרון יותר. ברוך השם כבר זה קורה, אבל זה לא מספיק. זה יחייב אותנו לעבור לעבר עידן המזרחי. יחייב אותנו לקיים את שבועת האבות. תרצו או לא תרצו, לא תהיה ברירה. זה לא שאלה של ימין או שמאל, ומה יגיד האום ומה יגידו הערבים. והמספרים יחייבו אותנו להגיע למציאות הזאת. והמספרים גם יחייבו את הערבים לברוח. למה יחייבו אותנו לברוח? כי הערבים לא יודע, אין לו את
מנטליות לגור בבית משותף. ראיתם פעם ערבי שגר בבית משותף? כן, אז הם מנסים לגור. אחד הדברים המוזרים שיש להם, שאני ראיתי אותו, ולא האמנתי שראיתי אותו מול עיניי, אבל ראיתי אותו, ראיתי בחוש. הייתי פעם בעיר דוד, אמר לי חבר, אתה יודע שאיך הערבים זורקים זבל? אמרתי לו, מה זאת אומרת, הולכים להשפע, עם שקית השפע, וזורקים את זה בתוך ה... אמרו לי, זה בדמיון שלך. אמרתי לו, איך? אמרו לי, זורקים מהחלון. דבר זאת, כן, זורקים את השקית השפע מהחלון. אתה רציני? אמרו לי, ודאי. מה זאת אומרת? אמרו לי, ודאי, כל עיר דוד זה ככה. אתה משוגע, אמרתי לו, זה נשמע מטורף מה שאתה אומר. אמרתי, תעמוד פה 5 דקות, אתה תראה. עמדתי 5 דקות, הסתכלתי על זה, אמרתי, תסתכל פה, שקית עפה מהחלון, תסתכל פה, כל דקה אתה רואה שקית עפה מחלון אחר. תראי מה משוגעים, זה מכת עכברים, זה מכת נמלים, זה סירחון. אבל בשביל להגיד את מה שאני אומר לכם, צריך חשיבה. חשיבה ציבורית, לא חשיבה פרטית. אנחנו לא מאמינים שדבר כזה יכול לקרות, כי אנחנו כבר עברנו כמה שמיטות. התורה בנויה על ואהבת לך כמוך. אתה מאמין שדבר כזה בלתי אפשרי. אבל מה לעשות שיש אנשים ככה חושבים? ולכן הם רוצחים אחד את השני, ודורסים אחד את השני בכבישים, אתה נוסע בכביש 60, או בכל כביש אחר בבקעת, ביהודה ושומרון, אתה אומר, מי המשוגע שנוסע ככה? אתה תרוג את עצמך ותרוג אנשים אחרים, איך אתה נוסע? נוסע בלי רישיון, איך אתה נוסע בלי רישיון? אתה משתלט על... בא לו, למה כפרים ערבים אי אפשר לבנות? כי הם לא מסכימים בשום אופן, שמישהו יגיד להם איפה לבנות. זה פוגע בנו, זה פוגע קודם כל בהם. אני פעם אחת נסעתי פה לגוש חלב. צריך ללכת לאיזה בית של מישהו. אחיי ורעיי, אני ברכתי בו למחרת, ברוך אתה השם, כן המנוחנם שלו עשה נגוי בשם המלכות, בכוונה גדולה. למה? אני נכנס לכפר, גוש חלב, היה פעם כפר, יישוב יהודי פעם. אתה מנסה להגיע בכבישים, זה לא יאומן, כל אחד בונה איפה שבא לו. אין מדרכות, אין אפשרות להסתובב. אין שידות. איפה אתה חי? 10 קילומטר מצפת. איך אתה חי בג'יפה כזאת? איך אתה חי? אבל זה נחזור, זה החשיבה של שנת שמיטה. התורה מחנכת אותך. לחשוב לאומית, לא לחשוב פרטית. לחשוב פרטית. אז פעם, שאלו את הרב שאלה. אני אגיד לכם מה השאלה, אני לא אגיד לכם מה התשובה. אם פעם תתקלו בזה, תשאלו אותי, אני אגיד לכם מה התשובה. פעם, מישהו שאל אותי, אומר לי, הרב, אני גר בגבעה. והערבים מנסים לחנוק אותנו. אז הם באים עם עדרים מסביב, מנסים להשתלט, ואנחנו באים עם המדרים, ואנחנו מגרשים אותם. בקיצור, לחמה יומיומית ביהודה ושומרון. ואנחנו יודעים שאם אנחנו נוטעים פה עצים, איפה שנתנו עצים, הם לא מתקרבים. רק מה, עכשיו השמיטה עוד מעט. האם מותר לנטוע עצים בשנת שמיטה, כדי שהערבים לא ישתלטו לך על השטחים? לנטוע עצים בשנת שמיטה? אתה לא מצווה מול מצווה, נכון? אבל התורה אומרת שאסור לנטוע עצים בשנת שמיטה. מה? לאו. התורה אומרת שאסור לנטוע עצים. אבל הרב, אם אנחנו לא ננטע עצים, הרבים ישתלטו פה. אחרי שהם ינטעו פה עצים, איך תוציאו אותם? הפרקליטות לא יתנו לך, המינהל האזרחי לא יתן לך. זה שלהם, הפך להיות שלהם. אמרתי לו, מה אתה שאני אעשה? שאלת הרב אליהו. הלכתי לרב אליהו לשאול אותו. שאלתי אותו, אמר לי תשובה, ואני לא אגיד לכם מה התשובה. אם תתקלו פעם, שאלתי, תשאלו אולי, אני אגיד לכם מה התשובה.
מה? זה מה שקורה ביהודה ושומרון. מה קרה באביתר? אביתר זה שטח C. אבל הערבים מנסים לאט לאט להקים, לקבוע עובדות בשטחי C, שטחים של יהודים. לא רק שם, בכל מקום. לאט לאט, עוד בית, עוד חושה, עוד זה, עוד זה. מה זה חאן אל-אחמר? ככה זה. קבעו שטחים, קבדו עובדות, הבג"ץ אמר צריך לפנות אותם, ולא לא מפנים אותם. למה? כי קבעו עובדות. במציאות שהערבים משתלט על המקום, ישראל לא מפנה אותו. למה? כל האנטישמים בעולם מפעילים לחץ על ישראל שלא יפנו את הערבים. גוואלד, פולשים מחאן אל-אחמר. ומה קורה בנגב? אותו דבר. הערבים משתלטים על שטחים, אף אחד לא מפנה אותם. כי זה קודש, כידוע, שהערבים נוגע בקרקע הזה, כבר הפך להיות אדמת קודש. מה? כן, זה כבר להיות ירושה מסבא רבא שלו. זה בעיניי, אם צריך, אם אתה מחפש סיבות לצום בתשעה באב, זאת הסיבה העיקרית. שכאשר גויים משתלטים על ארץ ישראל, במערכת המשפט הישראלית, ברוב עבלותה וטיפשותה וחוסר האמונה שלה, משאירה אותם. השופטים העליונים, הגבוהים, הצודקים, בית המשפט העליון, בית המשפט הגבוה לצדק, הם ראש הפעור. הם אלה שמעודדים את הערבים משתלט על קדמות, כי הם לא מפנים אותם. לא רק שלא מפנים אותם, מחייבים את המדינה לתת להם בתי ספר ומים וחשמל והכל, למרות שהם פולשים. אמרתי לתושבי אביתר, אם אתם רוצים שלא יפנו אתכם, תתאסלמו. יש פה איזה קאדי, יאסלם אתכם ברגע. ובאותו רגע אתם נשארים, אף אחד לא אכפת לו מכם, שום מנהל אזרחי, שום בגץ, שום בית צלם, שום מפכ"ל ושום רמטכ"ל. יעשו להם בית ספר גם, כן. תנו להם מים וחשמל. לא, שלא יתאסלמו. אל תזה, זה מצולם, אנשים חושבים שאני התכוונתי ברצינות. לא, אף אחד לא יתאסלם, אנחנו נלחם וננצח בלי להתאסלם. לא ניכנע לשיגעון של מערכות המשפט או המשטרה או האיוולת הזאת. מה זה, מאיפה האיוולת הזאת מגיעה? חוסר הבנה מה תפקידו של עם ישראל, לא תאמין בחייך. אבל זה קורה. ולכן יש נהיה מצווה מאוד לערפת את הארץ. ולא לתת להם נחלה בארץ ישראל. היה פעם, לפני שתי שמיטות, היה ויכוח בין כמה רבנים שאמרו, יבול נוכרי למהדרין זה לא ממש למהדרין עם האדמה שייכת למנהל מקרקעי ישראל. אם האדמה שייכת למנהל מקרקעי ישראל והערבי שולט עליה ומאבד אותה, אז זה לא ממש יבול נוכרי, כי זה קצת דומה לתר המכירה. נכון שהערבי השתלט על זה כבר 20 שנה והמנהל לא מפנה אותו, אבל עדיין זו אדמה יהודית. אז היהודים מאיזה עיר פנו למנהל בבקשה שיעביר את האדמה בטאבו על שם הערבים, ואז יוכלו לתפות ממנה למהדרין, מן המהדרין, מן המהדרין. נשמע הזוי? היה. אה? ודאי. כן, הרב שלום הרב אליהו היה אומר, יש לו בספר מאמר מרדכי על שנת שמיטה, הוא אומר שהגמרא אומרת, אין קניין לגוי להפתיע קדושת ארץ ישראל, היה בזה ויכוח גדול בין הפוסקים, והוא אמר שיש גמרא שאומרת שרובה דרובה של האדמות שנמצאות של גוי היום בארץ ישראל, הן אדמות גזולות. זאת אומרת, זו לא אדמה שהגוי קנה אותה באמת, אלא זו אדמה שהגוי השתלט עליה. אנחנו בגליל יודעים את זה.
אם פעם אחת היה לנו פה כשרות לשמן זית, של ג'חשן ממרר. והיינו פעם שאלה, האם להפריש תומות המעשרות? האם לא צריך להפריש תומות המעשרות? אם זה אדמה שלו, אז הוא פתור מתומות המעשרות. אם האדמה שלנו זה משהו אחר, שנת שמיטה מה אנחנו עושים? אז היינו בודקים כל פעם לראות אם השמן שלו זה שמן מאדמה של ערבים. אז פעם אחת היה לו פה איזה מטע, שאלנו אותו, מה? בטח של ערבים. מה זה של ערבים? מה זה של ערבים? זה, אנחנו פה, נמצאים פה 1,500 שנה באיזה, מה זה שלנו? אנחנו פה מזמן, איך הוא אמר לי? מזמן יש ואנחנו פה. 2,000 שנה. טוב. אנחנו לדוק בטאבו, רשום יהודים. אמרנו, ג'חשן, שוהדה. זה כתוב של יהודים זה. הוא אומר, לא, זה שלי תמיד. כל האדמה פה, כל הארץ שלנו. אתם השתלטתם. זה שלנו. אז מה אם רשמתם את זה לשם של יהודים? זה שלנו. הבנתם? ככה זה עובד. תבדוק, אתה תראה שהוא בא לפה לארץ לפני 150 שנה, הטורקים הביאו אותו. אני חי פה מזמן ישו. כן, הם ערבים נוצרים. שטויות. רוב האדמה שגוי אומר שהיא שלו, היא לא שלו. וממילא אם אתה קונה ממנו, אתה שותף לגזל. מי שקונה כמו מי שקונה מגנב. קונה מגנב, חבר לאיש משחית. אתה קונה ממנו, אתה עוזר לו לגנוב. נחל לגנוב עוד אדמה. ועוד אדמה, עוד אדמה. כדרכם. כדרכם. הם מנסים להשתלט, ועוד השתלט, ועוד השתלט, והם רוצים עוד. החשיבה, עיקר החשיבה שאתה לומד בשנת שמיטה, היא להיות חשיבה כללית ולא חשיבה פרטית. כל שכן בשנת יובל. אבל יש כלל בשמיטה ויובל. הכלל אומר שכשכל יושבי עליה, ולא רק כל יושבי עליה, או רוב יושבי עליה, יש שכל אחד בנחלתו. אז חל השמיטה ויובל מדאורייתא. שנת שמיטה הקרובה היא כנראה שנת שמיטה האחרונה שתהיה מדרבנן, וגם זה בספק. היום, בתחשיב שעושים הדמוגרפים, כן? טוב, אז נצטרך ללמוד את השבטים שלנו. נצטרך להבין איזה שבט אנחנו. אבל זה עובדה. זאת אומרת, אנחנו לאט לאט לומדים, אחרי זה חלק, אתה לומד את השורש שלך. היום, עזב אותי, אם אני לא כהן ולוי, אז מה נפקא מינה? זה הדיבור היום, נכון? אז גם אם אתה יכול לברר את אולי הנכסים שלך, אתה לא מתאמץ לעשות אותו. למה? כי זה לא מעניין אותך. כי אתה לא מספיק, אתה לא מספיק שורשי, אתה לא מספיק גזעי. אתה לא, להבדיל, יש סוסים, יש להם אילן יוחסין. אתה יודע מי אבא שלו, מי סבא שלו, עד אברהם אבינו, עד בריאת העולם. כן? אנחנו, זה לא מעניין אותנו. אני חי פה טוב היום, ועל הכיפק, נכון? אבל תשכחו מזה, חבריה. אתם תצטרכו לדעת בדיוק מאיזה שורש באתם. בשביל זה המציאו את המחשבים בעולם. נתחיל להתחפש, המציאו את המחשבים, כדי שיעזור לכל אחד מאיתנו לדעת, לבנות את העץ יוחסין שלו. תתחיל לחפש, תתחיל לחקור, לאט לאט ייווצר אילן יוחסין. יש משפחות שיש להם אילן יוחסין ידוע. יש כאלה שאין להם. אנחנו נצטרך לדעת. כל אחד את שבטו, אולי יבוא לנו אליהו נביא ויגיד לנו. לא יודע איך זה יקרה. אבל זה יקרה. בית שני זה מחלוקת. יש מי שאומר שירמיהו החזיר את עשרת השבטים. ויש במדרש כתוב שכשהקדוש ברוך הוא מקבץ את נדחי ישראל, את מי הוא מקבץ ראשונה? מי השבט הראשון שהקדוש ברוך הוא מקבץ אותו? אומר הפרקת הרב לזר, חצי שבט מנשה. אלה שבנו סלופחד. אלה שכבשו את חוות יאיר. אלה שכבשו את נובח, כן? אלה שהיו
החלוצים הראשונים, אלה שדוד אומר להם, אתם תמליכו אותי למלך. כן, אנשי יבש גלעד. החלוצים, אלה שהראשונים שהתנקו מחטא המרגלים. זה שבט, חצי שבט המנשה, כן? בגלל מעלתם הזאת, משה רבנו שולח אותם, כך אומר הנציב. משה רבנו שולח אותם יחד עם ראובן וגד, כדי שראובן וגד לא יתנתקו מעם ישראל. הוא שולח אותם כמו גרעין תורני. גרעין תורני שהתיישב בתוך שבטי ראובן וגד, שמאוד אוהבים לשמוע שריקות עדרים, ולהכניס בהם טיפה לחלוכיות של תורה, של אהבת הארץ, של את התכונות האלה של תכונות צלופחד, של שבט יוסף שמחבב את הארץ, של שבט יוסף שהוא בית יוסף אש, היה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. נכון? כתוב, והיא כאשר ילדה רחל את יוסף, אומר יעקב ללבן, שלחני ולכה לארצי למקומי. הגמרא אומרת, למה דווקא? אומרת הגמרא, כי שבט יוסף, הוא יודע להילחם בעשיו, נכון? אומרת הגמרא, גמירה, אין עשיו נופל, אלא ביד שבט יוסף, שבטי יוסף. מקשה הגמרא, איך דוד מכה את העמלקי, בצקלג. אומרת הגמרא, מי ששאל את זה, אתה למדת תנ"ך, רק ספר נביאים, לא למדת כתובים. הוא למד, מה יש בכתובים? דברי הימים לא למדת, זה לא מעניין, זה שמות, נכון? אבל כלומר דברי הימים, תראה שהשבטים שהלכו יחד עם דוד המלך ללחם בצקלג, היו משבט מנשה, מהצאצאים של יוסף, ולכן דוד ניצח. דוד מנצח בגלל המעורבות של שבט מנשה, חצי שבט מנשה. אומר המדרש, פרקת הרב לזר, השבט הראשון שיבוא לפה בקיבוץ גלויות, יהיה חצי שבט מנשה. אתה שואל, איך עם ישראל הפך להיות פתאום כזה אוהב הארץ, כזה גיבור, כזה נלחם, כזה מנצח, כזה ערבות הדדית? כי השבט הזה הוא בא ראשון. אין לנו סיפור, אתה תראה את החלוצים הראשונים, אתה תגיד לו, אני כבר יודע, אתה מחצי שבט מנשה. כן? אבל בכל מקרה זה דיבור אחד, אלא להבין את השורש של עם ישראל. אנחנו נצטרך להבין את השורש הזה לקראת שנת שמיטה הקרובה. הוא חשוב. הוא חשוב שכל אחד מאיתנו יבין יותר את שורש החיבור שלו למרקם שבטי ישראל. נראה לנו היום חסר משמעות, כי אנחנו עדיין בשיריים של הגלות. אנחנו עדיין לא קולטים מספיק את התובנה של יחד שבטי ישראל. בעינינו זה סלט. לא מבינים את השורש הנשמתי של כל אחד ואחד מאיתנו. כשנבין אותו, אז נקיים מצוות שמיטה כהלכתה. וזה כבר אנחנו מתקרבים בשמיטה הבאה. כן. אבל אין רבנים שעשו טיולים בעולם כדי לחפש את השבטים ולא רצו? אין כאלה דברים? יש את העבודה שלנו ויש את העבודה של הקדוש ברוך הוא. העבודה שלנו היא כמובן העבודה שאתה מתאר, שהרב אביחי הלך לחפש, לשאול את השבטים וכו'. וכנראה שחלק מהם נטמעו. איך אלה שנטמעו יחזרו לעם ישראל? זה חתיכת סיפור. אני כמה פעמים עסקתי בזה קצת, לא יותר מדי. למה לא יותר מדי? כי זה נראה לי דבר מורכב ומסובך מדי לדורנו. אולי זה בדור שלכם, אתם תטפלו בזה. אבל אתה פוגש היום, יש היום בעולם מאות מיליונים. שמעתם? מאות מיליונים. מאות מיליונים של אנשים שיש להם שורשים יהודים, אומרים את זה. ומוהגים מנהגים יהודים. יש בדרום איטליה, יש בפורטוגל, יש בספרד, יש באירופה, יש הרבה. יש דרום אמריקה, בלי סוף. יש הרבה שבטים שאומרים, אנחנו יהודים, יש לנו מסורת יהודית. מדליקים נרות שבת וכדומה. כן? כל מיני דברים. יש להם, במזרח הרחוק יש הרבה שבטים שהם טוענים שיהודים, יש ספר, היה בכלל, כתב על זה אבא של ראש הישיבה ברמות, כתב על זה ספר שלם,
הרב שלוש בנתניה עליו השלום כתב על זה ספר. זה דברים חשובים. אבל בכל מקרה, אנחנו צריכים לחזור לשורשנו. חלק משנת שמיטה, שאדם יכיר את שורש נשמתו, ממלא את תפקידו, איכשהו באופן פרטי, וכמובן איכשהו במרקם של כלל ישראל. זה תפקיד שנת שמיטה. אז יש לנו עוד מעט הזדמנות לשנת שמיטה, עוד חודשיים וחצי בערך. יהיה רצון שנזכה באמת לעשות את השמיטה כהלכתה למהדרין מן המהדרין מן המהדרין. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל ובכל כל. בהצלחה.